אז אלונה פריד, סמנכלית משאבי אנוש באינטל, רותם אמיתי, סמנכלית משאבי אנוש בריסקיפייד, עמית דניאל, סמנכלית בחירה לשיווק ומיתוג במעסיק בוורינט, וקרן מסד, VP HR ב-JFrog. אז בוקר טוב לכם, תודה לכולכם שהצטרפתם. אנחנו שמענו עד כה שני אנשים שמדברים על חוויית העובד, מה עושים כשהוא כבר מגיע לחברה. בוא נדבר רגע על איך מביאים אותו לחברה. מספר הקסם בהייטק הישראלי בשנתיים האחרונות זה 15,000. כל רבעון מוציאים לנו את הדוחות של כמה אנשים חסרים בהייטק הישראלי. מספר הזה עומד, לא משתנה כל כך, עומד פחות או יותר על 15,000 איש. ואני לא רוצה לחמם כאן את האווירה, אבל אתם בעצם, אתם בתחרות מוחלטת אחת עם השנייה, ארבעתכם כאן. אז בואו נתחיל אולי, אלונה, אני אתחיל איתך, המעסיק הגדול במשק הישראלי, בהייטק הישראלי. מה עושים עם המספר הזה של 15,000? איך מתחרים? כל נושא הגיוס הפך להיות פנייה למועמדים פסיביים. הדבר הזה דורש יכולות אחרות לחלוטין מארגון משאבי אנוש, ודרך אחרת לחלוטין לפנות למועמדים. בעיקר כשמגייסים בכמויות גדולות, ובעיקר כשמגייסים כמו שאינטל מגייסת, לא רק לפרופיל אחד. אני חושבת שיותר קל לנו עם מועמדים שהם באופן טבעי מגיעים לעולם של צ'יפ דיזיין, חומרה וכולי, כי אינטל נחשבת מסורתית כארגון שהוא רק ארגון כזה, אבל בשנים האחרונות אנחנו נמצאים הרבה מאוד בעולמות חדשים של AI, Machine Learning, Software ופרופילים שאנחנו פחות ידועים בהם בשוק, וזה דורש מאיתנו יכולות אחרות ובכלל חשיבה אחרת על איך אנחנו מגיעים למועמדים. כל נושא הפנייה למועמדים, מעבר לזה שכמובן כולם משתמשים ברשתות חברתיות, מחייב חשיבה שהיא אחרת. אז אני אתן שתי דוגמאות. בתחום הזה של Machine Learning ו-AI, ברור לנו שאנחנו צריכים לגשת למועמדים בצורה אחרת. זה תחום שלדעתי יש בו הכי הרבה חוסר בשוק הישראלי. וכדי להגיע למומחים, לאנשים שאנחנו רוצים להגיע לתוך אינטל, אנחנו צריכים להגיע למקומות שבהם הם נמצאים. זה אומר שאנחנו צריכים להבין איפה הטלנט הזה נמצא, איפה האנשים האלו נמצאים, ואחד מהמקומות שאנחנו זיהינו כמקומות שהם נמצאים, זה בכנסים, בכנסים מקצועיים, שבהם הם לא רק משתתפים, אלא גם מציגים, כי אנחנו מחפשים באמת את האנשים המובילים בתחום הזה. אז אחד מהדברים שעשינו כדוגמה, זה לזהות את כנס המשין לרנינג הגדול ביותר בעולם, למפות את מי המציגים בתוך הכנס הזה, הישראלים, ולנסוע לכנס לחול, כדי בעצם לדבר עם האנשים שמציגים שם, לא כדי לנסות לגייס אותם בצורה אקטיבית, אלא כדי להתחיל לעניין אותם באינטל, ושהם יכירו מה אינטל עושה בתחום הזה, שהם יבינו מה האפשרויות, כי בסופו של דבר בן אדם בא לעבוד בארגון, אם זה מעניין אותו, ואם זה משהו שהוא מרגיש שמאתגר אותו. והשיח הזה הוא שיח מתמשך, זה המפתח פה הוא יצירת קשרים, שהם קשרים לאורך זמן, ולדבר לאורך זמן עד שהטלנט מחליט שזה מתאים לו. אוקיי, אז כמו שהתחלתי את השאלה, לאינטל יש באמת יתרון בשוק הישראלי ספציפי, אני לא חושבת שיש הרבה ישראלים שלא מכירים את אינטל, בדגש על אנשים מהתחום, שבוודאי אינטל זה אופציה בשבילם, אבל עמית, איך מתמודדים עם זה, שאת חברה, לא שאתם לא מוכרים בכלל, אבל שאתם לא אינטל, לא מייקרוסופט, לא פייסבוק, איך מתחרים אז? אז אנחנו בוורינט, זו חברה גדולה, כאילו 6,000 עובדים, זה לא סטארט-אפ קטן, אבל אנחנו נמצאים מתחת לרדאר, כי גם בגלל תחום העיסוק וגם זה לא אינטל מבחינת הברנד, ובאמת האתגר, אני חושבת שפה בפאנל, אני תמיד נורא שמחה להיות בפאנל שהוא HR, כי אני תמיד חריגה, כי אני סמנכ"ל שיווק, ואצלנו מיתוג המעסיק יושב בשיווק, וזה טרנדים שאנחנו רואים היום תמיד בדיבייט בין איפה לאיפה זה צריך לשבת, וכמו ששרון שהרצתה בהתחלה אמרה, קחו את השיווק ודברו איתם, אז אני חושבת שהיום אחד האתגרים, ולא משנה באמת מה גודל החברה, אם זה חברה קטנה, בינונית או ענקית, היכולת באמת להיות אטרקטיבי ולייצר שיח, גם עם העובדים הקיימים וגם עם כאלה שאנחנו רוצים לטרגט אותם לגיוס, זה השיתוף פעולה והעבודה עם השיווק. אנחנו את כל העבודה עושים במשותף עם מחלקת ה-HR,
ולשבת ולהבין את האתגרים שלהם, בדיוק כמו שאני יושבת עם מחלקת המחירות, ואני מנסה להבין את האתגרים שלה, באיך לטרגט את הלקוחות שאני רוצה למכור להם. וזה אומר מה חוויית העובד, מה מחלקת הגיוס צריכה, מה הם האתגרים בגיוס, איפה הקושי שיש לנו מבחינת המותג שאנחנו רוצים לייצג בבידול אל מול השוק, ואיפה באמת אני הולכת לבדל את עצמי בתחרות, כי התחרות יכולה להיות בשני הקצוות, מבחינתי לפחות כוורין. בצד אחד היא באמת הקורפורט המאוד גדולים, כמו אינטל, מייקרוסופט, פייסבוק, גוגל, אמזון ואחרים, ובצד השני באמת המוני המון סטארט-אפים, כי כולנו מתחרים היום על אותם, על אותו כוח אדם, והאתגר הוא באמת לבוא ולזהות מה מאפיין קודם כל את ה-DNA שלנו כחברה. בדיוק אותו סיפור שאני, נורא חשוב לי להיות הסטורי טלר, וזה התפקיד שלי כשיווק לעשות החוצה אל מול הפרטנרים והלקוחות, אני צריכה לקחת ולזקק אותו ולהגיד, אוקיי, מה ה-DNA שמאפיין אותי כחברה? אין לי שני סיפורים, יש לי סיפור אחד. זה קריטי נורא, הנושא של להיות טרנספרנט, של להיות אחיד, של להיות מדויק בתוך השיח, החוצה והפנימה, גם אל מול עובדים מגויסים, גם אל מול לקוחות, הוא נורא חשוב, כי אנחנו מייצרים זיקה וגאוות יחידה הרבה יותר גדולה של העובד עצמו, ברגע שהוא נמצא בשיח, לא משנה אם זה עם מגויס או שזה נמצא עם לקוח, והנושא של העבודה המשותפת והאפיון של כל חוויית העובד מקצה לקצה, מהמקום הראשון שאני נפגשת בו בכלל בשיח, ולא משנה כמו שנאמר כאן, אם זה מיטאפ או כנס או בדיגיטלי או באינטראקציה הראשונה הטלפונית שהמגייסת או הסורסרית עושה מול אותו מועמד, ועד החוויה קדימה, איך זה נראה, איך נראה האינטראקציה, איך נראית החוויה פנימה מבחינת מה קורה, איזה שאלות, איזה הכשרות אנחנו עושים למגייסים, איך אנחנו מעבירים את הסיפור בצורה מדויקת ומבינים את הקהל שנמצא בצד השני בצורה אופטימלית. חשוב להגיד שאנחנו חברה גלובלית, אנחנו בערך 18 מוקדי פיתוח בכל העולם, אז האתגר שלנו, האתגר בישראל שהיא השוק הכי מוטרף מבחינת התחרות, אבל הוא לא פחות גם בשווקים שהם מזרח אירופאים או דרום אמריקאים או באיפאק. וגם שם אותו סיפור של מה המותג שאנחנו מספרים, מה הסיפור שאנחנו מספרים ואנחנו מתאימים אותו לקהלי יעד עם תרבויות ומאפיינים שונים, חוזר וצף, ולכן השיח HR מרקטינג הוא המפתח בעיניי להצלחה. תודה. רותם וקרן, אני רוצה לשאול שאלה טיפה אחרת, כי באמת שמענו משתי חברות שמעסיקות אלפי עובדים. סטארט-אפ ישראלי בשלבי הצמיחה שלו, יש לו אתגר טיפה אחר. יש לו בדרך כלל כמה שנים טובות, שבה כמעט כל שנה מכפיל את הגודל שלו. איך מתמודדים עם להכפיל את החברה כל שנה? איך עושים את זה? טוב, אז אנחנו באמת בשנים האחרונות הכפלנו את הגודל מדי שנה. אני התחלתי בריסקיפה לפני 5.5 שנים, הייתי עובדת מספר 25, אנחנו 460 היום. וזה מסע מאוד מעניין לראות איך הארגון גדל ככה, ובאמת זו לא אותה חברה, מדי חצי שנה זו לא אותה חברה כבר. אני חושבת שיש פה כמה דברים. המיתוג מעסיק הוא סופר קריטי, הבנו את זה כבר לפני שנתיים, שלוש, כולנו, יש פונקציה, זה מה שהיא עושה, אתה חייב לדבר את השפה ולייצר עניין אצל המועמדים. מצד שני, זה גם איך אתה מטמיע אותם. בסוף לגייס בכמויות זה נהדר, ואנחנו גייסנו יותר מ-200 אנשים השנה, השאלה מתוכם כמה נשארו. ואני חושבת שיש פה ממש משמעות ללהיות אמיתי עם התהליך גיוס שלך, לוודא שהתהליך שלך הוא נכון מההתחלה עד הסוף. גיוס זה לא דבר אחד, זה לא אותו דבר לכל תפקיד. זה כל כך שונה, זה כל כך משתנה בין תפקיד לתפקיד, בין סוג המנהל, בין הצורך שלך בתוך החברה, לבנות תהליך שהוא נכון, ולבנות תהליך שהוא מוצא את הטלנטים הנכונים, לא רק מקצועית, אוקיי? אלא גם לא להתפשר לדנ"א של החברה, ולהבין שנייה מי אנחנו, ואיזה סוג אנשים אנחנו רוצים, זה גם מפתח להצלחה ארוכת טווח. וזה שיעורי בית שאנחנו עושים עם עצמנו כל הזמן. כאילו אני חושבת שאם אחד הטרנדים זה ברנד, הטרנד השני זה דאטה ומספרים, ולהבין שמי שאנחנו מגייסים, כמה פרודוקטיבי הוא, האם הוא נשאר, מה טוב לנו, האם אחרי שנה וחצי אנחנו פותחים את החוזה, אבל ממקום טוב, לא ממקום של טוב, מיציתי את ריסקיפייד, אני מוכן לאתגר הבא שלי, אלא מה אנחנו כארגון יודע להציע. אז אני מרגישה שזה תהליך שכולל כאילו את כל השלבים של עובד בעצם בתוכו.
קרן, אתם גם, אתם נמצאים בעיצומו של גיוס עובדים מטורף היום, אז איך עושים את זה? איך מתמודדים גם מבחינת החברה עם ההכפלה הזאת של הזה, ואיך גם אולי מתמודדים מבחינת העובדים עצמם, שכל שנה החברה שלהם מכפילה את עצמה, והם לא באותו מקום שהם הגיעו אליו? אז קודם כל זה באמת אתגר שהוא יומיומי. בסדר, זה לא נגמר, אני מקווה שזה גם לא ייגמר, כי זה אומר שאז החברה תיעצר באיזשהו שלב. בשנים הראשונות זה אתגר אחר, אני הצטרפתי כשהיינו 15, היום אנחנו למעלה מ-500. אז זה, כשאנחנו קטנים, האתגר הוא שישמעו עלינו בכלל, כי אף אחד לא הכיר אותנו, ואחר כך האתגר נהיה קצת יותר קל. אני חושבת שמשהו שמאוד עזר לנו, ואני אנסה להביא קצת זווית שונה, אנחנו מפתחים כלים שמשמשים תוכניתנים ואנשי דאב-אופס, ובעצם מי שמפתח את זה, זה מפתחים ואנשי דאב-אופס אצלנו בחברה. וכמו שאנחנו שואלים אותם איך המוצר שהייתם רוצים להשתמש ייראה, כי הם בסוף מפתחים את מה שהם משתמשים, אנחנו גם שואלים אותם איזה חברה הם היו רוצים לעבוד בה, מה הם מחפשים בחברה, איזה ערכים. הערכים בג'ייפרוג נבנו על ידי העובדים. בעצם שאלנו אותם מה זה ג'ייפרוג עבורם, קיבלנו מאות של ריפלייז ובעצם בנינו את הסט אוף ואליוז יחד עם העובדים, ומאז אנחנו כל הזמן מאתגרים שנה אחרי שנה בסקר אנונימי, באמת לשאול האם אנחנו practicing what we are preaching, ומה לא עובד להם. וזה דורש שינוי כל הזמן, זה דורש להיפרד ממשהו מאוד מוסדי ומאוד קבוע, ולהבין שזה קצת כמו באמת להיות הורה לילדים שזזים נורא מהר, אנחנו כארגון צריכים להבין שזה כל הזמן צריך לקרות, להיות מאוד קשובים אליהם, לגרום להם להיות שותפים. אני חושבת שהדור הזה מחפש את ה-why, אם עושים שינוי, אם עושים משהו, זה לוודא שאנחנו בשקיפות עם ה-why, עד רמה שהביזנס מסוגל כמובן, אבל גם לדעת מה אנחנו לא, וגם להיות מספיק אחראים להגיד להם, סבבה שאתם רוצים, אבל לא יקרה. אבל באמת להקשיב, אני חושבת שאתם תופסים אותי גם בשבוע שבו עשינו משהו שאני מתנגדנו לו, פתחנו משרד בתל אביב. אנחנו חברה מנתניה, עם האתגרים של לגייס בנתניה, ושנים העובדים שלנו אמרו, בבקשה, בבקשה, תל אביב. יש לזה משמעויות אחרות, תרבותיות, זה לא היה סתם לא, אבל החלטנו שאנחנו קופצים למים ועושים את זה בצורה שאף חברה לא עשתה. אנחנו נותנים להם את זכות הבחירה, איפה הם רוצים לעבוד, תל אביב או נתניה. זה לא יחידות מסוימות עובדות, אלא ממש פיצלנו צוותים ופיצלנו יחידות. אני יכולה לספר לכם עוד שנה איך זה עובד, אבל לנסות ולהיות יצירתיים באמת בלראות מה מדבר אליהם, ומה יגרום להם, מה שאנחנו קוראים לעשות את הליפ אלינו. אוקיי, אז באמת נגעת כאן בשאלה של ההשוואה, נגיד בין מרכז לפריפריה. קודם אייל דיבר על ההשוואה הבינדורית של דור ה-Y, דור ה-Z, אם היא נכונה או לא נכונה. ואתם גם, שתיכן מגייסות גם בארץ וגם בחול. יש איזה משהו שאתם רואים שהוא הבדלים משמעותיים בין מה שהעובד הישראלי מחפש לבין מה שהעובדים בארצות הברית או באירופה מחפשים? בעיניי חד משמעית. אם אנחנו פתחנו את המשרד שלנו בניו יורק לפני 3 שנים, היה לנו תהליך מאוד מאוד ארוך של להבין מה אנחנו לא יודעים. זה לקח הרבה זמן להבין איך מראיינים עובד אמריקאי. אני לא מדברת בכלל על איך להגיע אליהם ואיפה הם מסתובבים ומה מעניין אותם וזה, אבל הרעיון עצמו, איך הוא נראה, מה המבנה שלו, שונה לחלוטין ממבנה של רעיון אל מול עובד ישראלי. אם ברעיונות שאני מראיינת פה בארץ אני משאירה 5 דקות בסוף לשאלות, ולפעמים גם אין להם, לפעמים אולי לאן החברה הולכת, ברעיון בניו יורק אני משאירה 20 דקות לשאלות בסוף, ויש להם, הם מגיעים עם רשימה מסודרת של דברים שחשוב להם לדעת, והם כנראה שאלו את זה גם כל אחד מהמראיינים שראיין אותם. הרצונות של עובד ישראלי הוא מה שחשוב לו כשהוא נכנס לתוך סטארט-אפ כמונו, בתוך הייטק ניישן, מאוד מאוד שונה מאשר מה חשוב לעובד אמריקאי, או אני מתייחסת בעיקר לניו יורק, כי אני יודעת שזה גם שונה בין סייטים, שהוא רוצה לדעת what's in it for me, מה אתם תיתנו לי ואיפה אני אהיה בחברה שלכם בעוד שנה, אבל לא בוא נפתח את החוזה בעוד שנה, אלא אני רוצה טייטל ולדעת בדיוק לאן זה מגיע. לנו זה היה הלם, חברה של 50 אנשים שאין טייטלים ואף אחד לא אכפת איך קוראים לו וכל הדבר הזה, זה היה ממש ממש שוק. אני חושבת שלקח לנו בערך 30 אנשים שראינו עד שהבנו שזה לא היה איזה בן אדם מוזר ששאל אותנו שאלות לא הגיוניות, אלא ככה אנחנו צריכים להתנהל.
וזו הבנה, ויש פה גם אתגר של איך אתה משמר, אתה רוצה תרבות של ריסקיפייט בשני המשרדים, איכשהו אתה רוצה להיכנס למשרד ולהרגיש בבית, ושבוע שעבר הייתי בניו יורק ואני חושבת שזה תופס, אני כן הרגשתי שם בבית, אבל אתה עדיין רוצה לכבד את התרבות של הבן אדם שממנה הוא מגיע. אני אתן סתם אנקדוטה, כי אני מאמינה שלומדים המון בדרך כלל מסיפורים ודוגמאות, אז עוד פעם, אנחנו עושים את המיתוג מעסיק, ואפילו מה שנגיד, נכנסנו להיריון בחברה בכל התחום של מיתוג מעסיק, בכלל מאתגר שנפל לשולחננו בפתיחת מרכז פיתוח חדש ברומניה, וכשהתחלנו לעשות, וזו הייתה עבודת צוות באמת מדהימה של הגיוס עם HR, עם רכש, עם ליגלי, זה היה ממש, קראנו לזה, אפילו מיתגנו את הקבוצה שעשתה את העבודה של הקמת המשרד, רק כדי להמחיש כמה חשוב גאוות היחידה וההשתייכות, כי זה אנשים שעשו את המשימות מעבר ליומיום שלהם. זה רכש וליגלי ופיננסי ומרקטינג, זה לא היה בהגדרת תפקיד, זו הייתה משימה חדשה. וכשהגענו לשם, הגענו כמו ישראלים. ישראלים יודעים תמיד הכי טוב. הם יודעים להסביר, הם יסבירו לרומנים איך מגייסים אותם. וזה היה פשוט, מה שנקרא, הוקנו לפנים. כי הגענו עם תפיסה, כשאנחנו נכנסנו, אז התחלנו מיד, היה לנו אתגר מאוד מאוד גדול. אנחנו התחלנו את הפעילות כדי שתבינו סדרי גודל במאי-יוני, בספטמבר היינו צריכים להיות עם 50 אנשי תוכנה מגויסים. אתגר שכולם אמרו לנו בשוק הרומני שהוא סופר תחרותי, שאנחנו די פסיכים וחבל על הזמן שלא נתחיל בכלל. ואמרנו, אין דבר, אנחנו ישראלים, אנחנו נכבוש את השוק. וכשהתחלנו, עשינו פעילות יחסית מהירה, כי אמרנו, בסדר, אנחנו יודעים מה מניע, אנחנו חברה שמפתחת טכנולוגיות לגופי מודיעין, וכל הנושא של סייבר, סייבר אינטליג'נס, כולם פה יוצאים מישראל, מ-8200, כולם מכירים את התחום. היה לנו נורא טריוויאלי כשאנחנו הולכים לרומניה, כי אנחנו באים עם גאוות יחידה של לעזור לעולם להיות בטוח יותר. ומה שנקרא, למדנו במהירות שיא כמה אנחנו כישראלים חייבים לשנות את התפיסה. באנו במיתוג, בשפה, שכשהתחלנו לעשות קבוצות מיקוד ולקחנו מרואיינים שהיו באמצע תהליך הגיוס כבר איתנו, והצגנו ושיתפנו אותם, הם פשוט, מה שנקרא, ריסקו אותנו בעדינות, כי הם רומנים, ישראלים היו מעיפים אותנו לעזאזל, אבל הם פשוט ריסקו אותנו ואמרו לנו, אתם לא בכיוון, עשינו עצירה, לקחנו יועצת חיצונית של להבין בכלל את התרבות ואיך נראה היום ראיון, הכשרנו, התחלנו בתהליך של הכשרות לכל המנהלים, של איך נראה בכלל ראיון משלב הסקייפ בטלפון, מה צריך להיות הלינגו, הבנו שדברים הם הפוכים לגמרי מהרעיון עם הישראלים, שכולם באותה קליקה של יוצאי צבא שמכירים אחד את השני, שהשפה שאנחנו מדברים אותה, שהיא שפה של ביטחון והפקה של טכנולוגיות לגופי מודיעין, היא מעולה, אבל היא צריכה להיות בסאבטקסט, לא מובילה. יצרנו, כשדיברנו בכלל על המותג, באנו עם כל מיני קובינציות שהלכנו והצגנו אותם למרואיינים בתהליך, שדרך אגב, רק מבחינתם, עצם ההיוועצות איתם, והשיח ביחד, והחשיבה, הפך את התקליט לגמרי בתוך התהליך, כי פתאום זה הפך להיות תהליך שהם אמרו, וואלה, אתם נכנסים לתוך מקום שיש בו תחרות מאוד גדולה, יש שם משרדים מאוד גדולים של פיתוח לאמזון ומייקרוסופט ואורקל וגוגל והרבה אחרים, ופתאום אתם באים חדשים וקטנים, מה אתם מציעים שאף אחד אחר לא יכול להציע כדי למשוך את העובדים בשוק מאוד תחרותי עם כוח אדם סופר איכותי? ואנחנו עשינו לשם פיצוח, אנחנו הגענו למצב שאנחנו באוקטובר פתחנו את המשרד, המשרד הזה כבר עבר ממזמן את ה-50 עובדים, אבל תפסנו בדיוק את השיח הנכון עם האנשים, נכנסנו לראש שלהם, התייעצנו איתם, אני מאוד מאוד מסכימה כאילו ומאוד שותפה לנושא של לאבד, לעשות את זה ביחד, כי ככל שזה קורה עם יותר עובדים ועם אנשים, גם יש התאמה לתרבות וגם אתה באמת בא ממשהו הרבה יותר מדויק, וזה לימד אותנו מה שנקרא כמה דברים טובים, שכאנשי שיווק אנחנו תמיד יודעים לשאול שאלות על לקוחות, אבל כשזה בא לעובדים לפעמים נוטים לחשוב שאתה יכול להחליט את זה עבורם. אז במקומות האלה זה היה לגמרי אחד הלקחים שמהם למדנו איך לעבוד. כן. אני מרגישה שאין כאן מספיק תחרות על הבמה, בכל זאת אתם על אותם טלנטים, אז אני אעבור לשלב השאלה הזהה, ותנו לי תשובות כאלה קצרות. השוק הישראלי, הזכרת את 8200, השוק הישראלי יש לו בתחום ההייטק ספציפית, מין כזה משולש של צבא, אקדמיה, ניסיון. על מה אתם חושבות שצריך לשים את הדגש? מה אתן מחפשות בעובדים? אני חושבת שמסורתית אקדמיה הייתה הדבר הראשון שהסתכלו עליו בהייטק. היום אנחנו הולכים יותר ויותר למקום של ניסיון.
אוקיי. מה איתכן? אני חייבת להגיד, עוד פעם, אני לא היג'רית, אני יכולה להגיד את זה מהזווית שלי. אני מאמינה שבגלל המצוקה שיש לנו היום של כוח אדם, אי אפשר להמשיך להתנהל באותה צורה של פעם, של לחפש את אותו בוגר 8200, 3-5 שנות ניסיון, שלא לדבר שיצא ממוסדות אקדמיים כאלה ואחרים, ועבד בחברה XYZ, זה פשוט לא ישים. אני באופן אישי מאוד מאוד דוחפת גם בחברה, אבל גם מבחוץ, ללכת ולהכניס אוכלוסייה אחרת, מגוונת. אנחנו רואים את זה דה פקטו היום, כשלוקחים אנשים גם ג'וניורים, ולא משנה אם זה סטודנט שיצא מאוניברסיטה, או אנשים אם זה חרדיות שיצאו מסמינרים, או בכל אוכלוסייה שהיא אחרת, אנחנו רואים היום כמה הם גורמים לנו לחשוב יצירתית ואחרת, בגלל שהם לא באים מאותו השטנס, ואני חושבת שזה קריטי היום להצלחה, גם בגלל הסיטואציה הכל כך קשה של עולם ההייטק, של לבוא ולהכניס לא more of the same, להכניס דברים אחרים, לא בכל מחיר, לא על כל המשרות, אבל... אם אני יכולה רק להוסיף דבר אחד, אני חושבת שאתגר אחד הוא באמת להכניס אנשים שהם אחרים, בין אם זה בגילאים שונים, בין אם זה חרדים, בין אם זה מהאוכלוסייה הערבית, אתיופים וכולי, אבל זה אתגר לא פחות חזק להשאיר אותם ולגרום להם להרגיש חלק מי. ולכן החשיבה בכלל על כל הנושא של diversity ו-inclusion היא חייבת להיות מקצה אל קצה. מדברים על חוויית עובד, מדברים על הצורך לשמר, צריך לוודא, כי בסופו של דבר זה לא רק הצורך שלנו להכניס אותם, זה הצורך שלנו שהם יהיו פרודוקטיביים, ובסופו של דבר באמת אמונה שצוותים שהם מגוונים הם צוותים הרבה יותר מוצלחים, ולכן העבודה היא בחוץ, אבל היא גם הרבה מאוד בפנים. אז באמת הרמתם לי לשאלה הבאה, כמו שאומרים, בנושא הדייברסיטי. כמו אותו נושא של מחסור בעובדים, אותם דוחות בדרך כלל מכילים את אותם זה. אנחנו רואים כבר שנים, זה התחיל באמת מעמק הסיליקון, זה הגיע גם לארץ, שחברות, החברות הגדולות מוציאות דוחות דייברסיטי כל שנה. כמה נשים, כמה מיעוטים יש להם, ארצות הברית זה אפרו-אמריקאים ולטינים ואסייתים וכל הדברים האלה. אני חושבת שכבר יש מאחורינו כמעט עשור של דוחות כאלה, ואם אנחנו רואים בדוחות האלה שיפור של 0.5% בשנה, זה סיבה למסיבה. אז זה הפרמיס של השאלה שלי, ובנוסף יצא חודש שעבר מחקר מאוד מעניין של אוניברסיטת סטנפורד, שפורסם בהרווארד ביזנס ריוויו, שאמר למה הדברים האלה נכשלים. הדברים האלה נכשלים כי חברות מחפשות סיבות חיצוניות לכישלון ולא עושות בדק בית פנימה. אז השאלה שלי אליכן זה, האם אתן עושות בדק בית פנימה ומה המסקנות? אנחנו לחלוטין עושים בדק בית פנימה ולומדים ומשתפרים כל הזמן. הנושא של diversity ו-inclusion הוא מאוד משמעותי מבחינתנו. יש לנו אנשים שעוסקים בזה במשרה מלאה, ואנחנו מסתכלים על כל ההיבטים, מהגיוס לפיתוח, לשימור, ואני חושבת שאם האמירה האוטומטית, הרבה פעמים כשמתחילים להתעסק בנושא הזה, זה אל תתעסקו בזה. אני כאישה רוצה להגיע בזכות זה שאני אישה, בזכות זה שאני טובה ולא בזכות זה שאני אישה. אבל כשמתחילים לעסוק בזה ורואים שבאמת יש מקומות שבהם כל אוכלוסייה נתקעת במקום אחר. סתם אני אתן לכם דוגמה, היה לי שיח עם, יש לנו קהילה של אנשים מהאוכלוסייה הערבית, ודיברנו על הנושא של פיתוח עובדים, וההנחה בתוך אינטל זה שהשיח של פיתוח העובד הוא שיח שהוא באחריות העובד. הוא בא והוא מדבר על זה עם המנהל. האוכלוסייה הערבית לא עושה את זה, והם אמרו, תקשיבו, אנחנו לא נבוא ונדבר עם המנהל שלנו על פיתוח שלנו, זה לא משהו שהוא מכובד מבחינתנו, וללמוד את כל אחת מהאוכלוסיות האלו, איפה נשים נתקעות, איפה ערבים נתקעים, מה קורה לאנשים בגילאים יותר מבוגרים, איפה החרדים צריכים את המקום שלהם כדי שהם יוכלו לפרוח, הוא סופר קריטי ומחייב למידה שהיא כל הזמן קורית. קרן, אתם חברה צעירה יותר נגיד, לכאורה לצורך העניין זה היה צריך להיות ב-DNA שלכם מהיום הראשון, זה ככה? כן, אני חושבת שזה מתחבר גם לשאלה הקודמת, מה חשוב לנו. אנחנו קודם כל מחפשים את האדם, את הבן אדם עצמו. אני חייבת להגיד שמעולם לא הסתכלנו לא על ההשכלה, ברור של ניסיון, כי בסוף אני צריכה שהוא יביא משהו, אבל אחד הדברים שהצוותים והמנהלים בודקים ובאים זה עם הסקרנות להכיר את הבן אדם ברמה ההוליסטית ולראות אם הוא מתאים או לא. כשאתה בא בסטייט אוף מיינד הזה, אתה בוחר מגוון כל כך רחב. לנו יש משרד, אחד המשרדים בארצות הברית הוא סיליקון ואלי, ואחד הדברים המדהימים, אין כמעט אמריקאים.
זה קוריאנים והודים וסינים וישראלים ואמריקאים, וגם שם, מה שסיפרת זה נכון, צריך ללמוד לראיין אותם, והקמנו את זה לפני שש שנים, ואת כל השישה שגייסנו בשנה הראשונה פיתרנו, אבל אני אעשה טוויסט, כי הפסקנו להתאים את עצמנו, ונשארנו נאמנים לאמת שלנו, ולערכים שלנו, ולישראליות שלנו, כמובן בעידון נכון, ובסוף אתה רוצה להצליח, אבל גם ב-DNA של הסייטים השונים, אנחנו עדיין חברה ישראלית, וחשוב לנו להכניס את זה שם, ולאורך השנים, שש שנים אחרי, הם קצת מתאהבים בזה, הם יגידו שהם לא אוהבים את זה, אבל בסוף החום והקר שהם מקבלים מחברה ישראלית, אין דומה לה בעולם. אז אנחנו צריכים... טוב, נראה לי זה היה משפט סיום מאוד פטריוטי, מאוד הולם. תודה רבה לכולכן. תודה.